גדולי הדור האמיתיים, רבותיי, סטפלר, הרב שך, מרן זצ"ל, החמיצון אבא שאול, הרב משה פיינשטיין, הרב פרמסקי, גדולי הדור שהיו ענקים בתורה, כל התורה כולה יודעים אותה, ופורשים מן העולם הזה, כל הראש שלהם היה בתורה הקדושה. אלו גדולי הדור שלנו. במחר מה שאמר כבוד הגאון הרב אפרתי, הקשר להר הבית, אמת ויציב. גם מרן, זכר צדיק לברכה, גם הוא דעתו ככה הייתה. הייתי בכותל המערבי בבקעת כהנים, ואני מסתכל ואני אומר לרב לאו לידי, תסתכל איזה זרימה בעוונות הרבים יש לכיוון הר הבית. רואים את זה, את המשביל שזה מלא, אנשים דתיים, יש אפילו כמה מעט חרדים שטועים בדבר הזה, נכנסים להר הבית. עכשיו באים תיירים, חילונים, זקנים, מסורתיים, רואים, נכנסים גם הם. והם נכנסים לפני ולפנים, עד העומק, קודש קודשים, הכל נכנסים, איפה תפילה, שום דבר. גם תפילה לא יעזור למקומות האלו. והם מכשילים את הרבים, פשוט מכשילים את הרבים. לכן צריכים להתריע על הדבר הזה. ואני אומר עכשיו, זו הזדמנות, כל מי שיש לו יראת שמיים, שלא יכשיל את הרבים. זה פשוט מסייע, מכשיל את הרבים, מחטיא את הרבים דבר כזה. אנשים רואים שנכנסים לתוך הר הבית, נכנסים לכל. כמה היה טוב שמועצת הרבנות הראשית לישראל דחתה את הסברה של אותו אחד שרצה לעשות שם בשלט. הוא התעקש, התווכח, גם לנו יש גדולים, לנו יש גדולים. מה אתה משווה את הגדולים כאלה שלי? הגדולים של כל גדולי הדור? מה אתה משווה בכלל? מה? יש להשוות את הרב אלישיב, את הרב אוירבך, את מרן, את הרב אברמסקי, את הרב פיינשטיין. כל הגדולים האלה אפשר להשוות אותם לרבנים של דורנו. מה בכלל יש להשוות? איפה השכל? לכל שטח הר הבית. להזהיר, והמזהיר והנזהר גיבש עולמם כנהר. השאלה, מדוע רוב הפוסקים בדורנו אוסרים את העלייה להר הבית? הרי הרמב"ם עצמו מספר כיצד עלה לשם להתפלל וגם קבע לו את אותו היום כיום חג. קודם כל זה לא רוב הפוסקים, זה כמעט כל הפוסקים. וזה לא כמעט כל הפוסקים, זה כל הפוסקים הגדולים. והרבנות הראשית. ויש קרוז מאחרי מלחמת ששת הימים שחתומים כל גדולי הדור. והרב קוק, והרב ציודה קוק. אלה שמתירים, ודאי, רבנים, אנחנו אוהבים ומכבדים, אבל הם לא בערך האוסרים. כידוע בהלכה, כשיש מחלוקת, הולכים על פי רוב חוכמה ורוב מניין. רוב חוכמה ורוב מניין, זה בצד השני. עכשיו, הרמב"ם אומר, בהלכות בית המכירה, ו', פרק ו', שאסור להיכנס למקום המקדש, ומי שנכנס חייב כרת. וכן נפסק במגן אברהם, סימן כ"ק סמ"ך, ובמשנה ברורה שם. אלא הרמב"ם לא אומר נכנסתי להר הבית, ולא אומר נכנסתי למקום המקדש. הוא אומר נכנסתי לבית הגדול והקדוש. מה זה הבית הגדול והקדוש? בית המקדש, הרי בית המקדש חרב. הבית הגדול והקדוש זה בית כנסת. היה שם בית כנסת גדול וקדוש. ממול, על יד. מה? כל גדולי הדור הם לא יודעים לקרוא, ולכן ודאי אסור להיכנס. זה לא המצווה שלנו. הר הבית זה בשביל הבית. זה ההר של הבית. יש בית, יש הר. אין בית, אין הר. כשבוא הזמן לבנות את הבית, ודאי ניכנס להר הבית. כרגע עוד לא הגיע הזמן של הבית, אז לא נכנסים להר הבית. אני חייב להגיד לך שההלכה לא נקבעת על ידי אנשים. ההלכה נקבעת על ידי מקורות חז"ל. מסכת ברכות ס"ב עמוד ב'. לא ייכנס אדם בתרמילו, באבק ברגליו ומקלו ותרבינו להר הבית. מה זה אומר? שלא ייכנס עם כלים אלו או אחרים, אבל ייכנס. סליחה, העמדה כפי שאני מבין אותה מחז"ל, וכפי שנפסקה ברמב"ם. העניין הוא ככה, יש בתוך הר הבית, שטח הר הבית הוא שטח גדול מאוד. בתוך השטח הזה יש השטח של בית המקדש. השטח של בית המקדש איננו מהווה אפילו 1/10 מכל השטח של הר הבית. בהתחשב
בכל הספקות האלה. אם אנחנו נוציא את כל השטח שבוודאי מי שנכנס אליו חייב כרת גם כיום. אליבא דרוב הדעות, לא אליבא דכל הדעות דרך אגב, לא דעת הרב"ד. אבל אם אנחנו נוציא את זה, זה לא מגיע ל1/10 משטח הר הבית. אבל בגלל הספקות שאתה לא יודע בוודאות איפה או מה... אתה אולי לא יודע, אני כרב יודע. למה אתם אומרים את זה? לכל תחום יש מומחה, ואנחנו כרבנים, לפני שאנחנו פותחים את הפה, לפחות אני רב, בן רב, נכד רב, וכמה וכמה דורות, לא רגיל לפתוח הלכה בהלכה, את הפה בהלכה, בלי לבדוק את הדברים באופן יסודי במהלך כל הדורות. ואני קובע יש לרב נתונים בבית המקדש הלכות וכליו, פרק שביעי, הלכה ב', הלכה ג' וכדומה, שאפשר להיכנס אפילו תמי. והדבר הזה שאומרים לעם ישראל אסור הוא פשוט שערוריה. אם אתה רוצה לשאול שאלה הלכתית, כן? הלכתית, מותר או אסור לעלות להר הבית מבחינת ההלכה היבשה. ברור שההסתמכות על הרמב"ם היא מוצדקת. אתה כמובן צריך לבדוק האם חכמים אחרים מבחינה הלכתית חלקו עליו, מה שלא נראה לי. אני באמת חושב שמצד ההלכה כמות שהיא, אני לא רואה מקום לאסור או לעלות להר הבית, לפחות לחלקים, ההלכה היבשה. כלומר, כשמתכוון להלכה היבשה, אני מתכוון, יש את הכללים של הקדושות שקיימות, אז מותר לעלות. אין פה שאלה. אני חושב שאף אחד לא חולק על זה. כל תלמיד חכם יגיד לך את זה. Mardi, 4e du mois lunaire, 4926 ans de la création, nous avons quitté Akko pour monter à Jérusalem, avec le risque d'affronter de nombreux dangers. Je suis rentré dans la grande et sainte maison, la Baït Agadol Ve'akadosh, où j'ai prié jeudi, le 6e jour du mois lunaire. Durant ces 2 jours, j'ai souhaité que ces journées soient pour moi comme des Yom Tov, de prière et de joie au nom d'Hachem, des repas et des boissons. Qu'Hachem exauce mon désir de revenir, et tout comme j'ai eu le privilège de prier à l'endroit de sa destruction, que de même moi et tout Israël méritions rapidement sa miséricorde. Amen. Bien entendu, le fait qu'un juif n'a pas le droit de monter sur cet endroit, où il a le droit d'y monter sans prier avec une escorte, est quelque chose qui n'est pas normal. Si cette escorte est pour le protéger, kol hakavod, mais si cette escorte est aussi pour dire aux personnes qui montent, ne remuez pas vos lèvres, eh bien, il y a là quelque chose qui n'est pas acceptable. Maintenant, le changement, il viendra du peuple, il viendra des gens eux-mêmes. En fait, moi, j'ai un de mes enfants qui est très très attaché à la montée du temple. C'est peut-être aussi sous son influence que je suis monté en appliquant ainsi le verset Ve'ishiv levavot al banim ve'lev banim al avotam, que c'est quelquefois les enfants qui font revenir les pères à certaines vérités toutes simples. Alors, qu'est-ce que vous répondez sur le plan ilchatique, puisque vous êtes rave, à tous les rabbins, et on entend plus particulièrement ces derniers jours le grand rabbin d'Israël, le rav Yitzhak Yosef, qui disent qu'il est absolument interdit de monter sur le mont du Temple, que le mont du Temple a une kedusha particulière? Oui, je vais expliquer, c'est très simple. Les endroits qui sont interdits, c'est à peu près 10% de toute la surface qui se trouve là-bas, qui sont interdits de monter en toutes circonstances. Et les grands rabbins d'Israël, qui déjà depuis bien longtemps ont montré l'importance de Har HaBayit, c'est d'abord le Rav Goren, qui a écrit un livre très très important à ce sujet. Parlons également du Rav Mordechai Eliyahu, qui voulait qu'on construise une synagogue dans cet endroit-là. Son fils, le Rav Shmuel, qui bénit toutes les personnes qui montent. C'est-à-dire, ce n'est pas quelque chose qui fait l'unanimité. C'est-à-dire, il y a une unanimité qui a Kedusha là-bas. Tout le monde est d'accord là-dessus, qu'il y a une sainteté dans cet endroit-là, qu'il y a des endroits qu'on n'a pas le droit de pénétrer, d'entrer, nous n'y entrons pas.
Et puis, justement, cette Kedusha-là, cette sainteté est un appel pour nous tous. Sachant respecter les uns et les autres, ceux qui pensent qu'il ne faut pas monter parce qu'il y a des risques de dérapage, nous les respectons, nous ne disons pas qu'ils sont dans l'erreur. Et c'est très important, surtout après Tisha B'Av, être capable d'avoir des opinions qui sont différentes et puis de se respecter les uns les autres. אנחנו נותנים את ארץ ישראל. יותר מזה, מדינת ישראל נתנה לבנות על הר הבית המסגד הגדול ביותר בעולם. ועל זה אף אחד לא פתח את הפה. בזמן של שרון, בשעה שהמפלגות המתיימרות להיות חרדיות, ישבו בממשלתו. הם הוציאו משם 6,000 שרידים מבית ראשון ומבית שני. זרקו אותם לפח אשפה. אף אחד לא פצה פה. The place was never excavated. The Waqf does not allow any excavations for a century and a half. And on the other hand, since the 90s, there are large-scale building operations and diggings carried out by the Waqf authorities, and those, most of them are illicitly done. And recently, a large-scale work was carried out in the last week of August when electric infrastructure was installed on the Temple Mount, and for that the Waqf dug a 500-meter long trench which was dug with heavy machinery, destroying and eliminating archaeological remains and removing archaeological stuff and dirt which was saturated with archaeological material. הלכו לקבור שם את חוסייני, יימח שמו. האיש הזה שונא ישראל, הלכו לקבור אותו שמה. אבי, תרשה לי לשאול שאלה. אומרים רבנים חשובים מהמגזר החרדי, גם כן המגזר האשכנזי וגם הספרדי, שמלבד העניין ההלכתי אומרים לא לעלות להר הבית כדי לא לעורר מהומות, מבחינת ושמרתם נפשותיכם עד לביאת המשיח. ההתבטאויות האלו הם אלו שרלו לנו כבר ב6 מיליונים די. אמרו לנו בשנות ה-30 שאסור לעלות לארץ עד שיבוא המשיח. 6 מיליון מאחינו מאבותינו שילמו, והאימא שלי בילתה שנה באושוויץ. בגלל אמרות נוראיות, לא אומללות, נוראיות מהסוג הזה. וכאן אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. יותר מזה, יש תלמידי חכמים מכובדים מאוד, שרוצים להגיד שהכבוד שלנו הוא, הכבוד שאנחנו לוחשים כלפי בית המקדש, הוא זה שמביא אותנו להימנע מלהיכנס שמה. זו שתלמידי חכמים, עם כל עמדתם, היא משוכנעת שיש איסור לעלות. דבר אחד בכל קונפיגורציה אסור. זה אסור להגיד את זה עכשיו, כאשר הדבר הזה יוצא מפי גדולי אויבינו. כי אז זה השתתפות והצדקה של מעשיהם של טבח יהודים. וזה אסור. יגידו בעוד 6 חודשים, בעוד שנה. Une grande partie de nos frères israélites, juifs européens, qui ont été tués auraient pu être sauvés s'ils avaient déjà été en Eretz Israël. Et maintenant, qui acceptera la responsabilité du pur sang qui a été versé à notre époque? De même, tous ceux qui ont dissuadé les Juifs d'aller en Eretz Israël et de participer avec ceux qui construisent la terre ne peuvent pas se purifier et dire « Nos mains n'ont pas versé de sang ». Ceux-là, ces antisionistes, qui ont une prédisposition à ce sujet, tout en fuyant en Palestine, ne verront pas la vérité et ne céderont pas un mot. Toutes les preuves dans le monde ne les affecteront pas, car ils sont aveuglés.
et leurs préjugés intérieurs les amènent à nier des choses aussi claires que le jour. Qui parmi nous est plus grand que les 12 espions Meraglim? La Torah témoigne que c'étaient des personnes distinguées et justes. Et c'est pourquoi j'ai l'habitude de dire qu'il ne faut jamais demander des consignes politiques à des rabbins, et il ne faut jamais demander des consignes religieuses à des hommes politiques. Chacun son... je vais vous donner un exemple. Si nous avons des problèmes avec la montagne du Temple, c'est parce qu'en 67, des rabbins ont pris des décisions politiques. Et alors maintenant, ils sont en train de payer la note. Le gouvernement israélien discute de savoir si ça appartient aux Palestiniens, aux Jordaniens, et les Juifs n'ont aucun droit là-dessus. Alors que le seul peuple qui a un droit sur la montagne du Temple, c'est les Hébreux. Les autres sont des conquérants. Et rien ne savait, parce que, par crainte de prendre une décision, les grands rabbins de la Rabbanou de Rachid, au moment de la guerre des 6 jours, ont interdit au gouvernement qu'on reste sur la montagne du Temple. Pourquoi? Parce que leur argument c'était de dire on ne mérite pas, on n'est pas assez pur. C'est des arguments de rabbins, mais avec des implications politiques. Maintenant on paye la note. Comme s'il fallait être pur pour être juif. Un juif doit être pur. Il doit être purement juif. Alors je reviens aussi. Et alors, voilà, le fait de cumuler le pouvoir sacerdotal et le pouvoir politique, c'est la théocratie. C'est interdit par la Torah. Et les Asmonéens sont rendus coupables de ça, c'est la destruction du deuxième royaume de Juda. Alors quand vous avez des rabbins, députés, ministres, ou vous avez des chefs du ministère, comment on dit, du ministère des cultes, qui sont des politiciens, c'est la fin de la législation de la Torah en Israël. Or c'est le cas actuellement. Je pense que c'est clair ce que je dis là. Eh bien, un rabbin ministre, c'est la fin du monde. Et un ministre, Sarah Datot, c'est la fin du monde. Et un ministre rabbin. Okay. Et méfiez-vous de ça. Je sais très bien que avec le Mafdal, le parti nationaliste religieux, vous êtes habitué à l'idée que on demande conseil aux rabbins pour la politique et aux hommes politiques pour la religion. C'est une illusion. J'espère qu'on finira par se sortir de tout ce bar, cette espèce de magouille qui ressemble à ce qui s'est passé au temps du deuxième temps, au temps du deuxième royaume de Juda. On raccroche. Il y a 2000 ans, c'était comme ça, pour en sortir. Mais vraiment, on raccroche à ce qui s'est passé à ce moment-là.